שלום, קוראים לי שלי. אני רוצה קצת לשתף בתהליך שעברתי עם איתמר. בעצם איך הייתי לפני התהליך של שעברתי עם איתמר. אני הייתי בן אדם די לחוץ. אני כל הזמן חיפשתי להיות בריאה. כל הזמן קראתי, כל הזמן למדתי. הייתי ממש בחיפוש, אבל הייתי כל הזמן בתחושות אשמה מול עצמי, שאני לא מצליחה לעמוד בדברים שאני לומדת ומבינה על עצמי שאני רוצה לעשות וליישם. ובאיזשהו שלב אני קצת התחלתי להתייאש מעצמי. ואני באמת היה לי הרבה מאוד ידע ולא כל כך הרבה כלים. ועם שילוב של הרבה מאוד לחץ ואשמה, אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה תחושות לא נעימות זה יכול ליצור. ואני הייתי גם די חולה. המעיים שלי לא תפקדו באופן טוב, גם אם היו לי הרבה בעיות ללכת לשירותים ויציאות מוגברות וממש חוסר איזון וגם הרבה כאבים. ואז בעצם ראיתי פוסט של איתמר ואמרתי ננסה למלא שאלון, נראה מה יצא. האמת היא שהייתי די סקפטית, לא כל כך האמנתי שמשהו יכול להשתנות אצלי, כי שוב היה לי הרבה מאוד ידע ואמרתי אוקיי, אני לא צריכה עוד ידע, אני צריכה איכשהו לעשות תהליך עם עצמי, אז מה עוד מטפל יוכל לעזור לי? ומילאתי את השאלון עם קצת סקפטיות, ואז פגשתי את איתמר, ובעצם הרבה מאוד דברים השתנו. נכנסתי לתהליך מאוד אינטנסיבי של להיות בבקרה על כל מה שאני אוכלת. קיבלתי מאיתמר המון המון ידע, שחשבתי שיש לי, אבל קיבלתי אפילו עוד ידע. התחלתי לחיות בשלום עם עצמי. התחלתי לקבל את הבחירות שלי, לקבל את זה שלא תמיד אני מצליחה, אבל מצד שני להציב לעצמי יעדים מאוד ברורים של מה אני רוצה לעשות, ולא להקל ראש, לא להגיד לעצמי, טוב, לא נורא, חטאת פה, חטאת שם, להגיד, לא, זה בעייתי שאכלת את האוכל הזה, כי זה מייצר לך דברים בגוף. אבל זאת הבנה רציונלית וקונקרטית על מה שקורה, ולא הבנה כזאת שהיא אמוציונלית ושהיא לא קשורה למציאות. אז אני חושבת שקיבלתי גם הרבה מאוד ידע וגם קונקרטיות. כשאני אוכלת לא טוב, מה זה באמת עושה לי? ובתוך זה רצון באמת באמת לעבור תהליך, לעבור שינוי. אני חושבת שהדבר הכי משמעותי שאני קיבלתי מעבר לידע ומעבר להבנה איך אני מיישמת את זה, אז זה מצב שבו אני מחוברת לעצמי, אוהבת את עצמי הרבה יותר. אני חושבת שיש תמיד לאן לשאוף, אבל אני הרבה יותר חיה בשלום עם עצמי היום. ומבחינתי אלו הכלים הכי משמעותיים ללעבור תהליך. והיום אני במצב שאני 100% על פירות. לעתים יש לי חריגות, החריגות האלו הן גם הרבה יותר מבוקרות, ואני גם מצליחה להתרומם מעליהם ולחזור למוטב ולא להיכנס ללופ של שיט, אני שוב פעם בסחרחורת ואיך אני אעשה את זה. לא, אני ממש הרבה יותר בשלום עם עצמי, וזה כמובן קשור בתהליך אישי שאני עברתי, ולכן אני חושבת שיש פה מימד מאוד משמעותי של בחירה. ואיתמר עזר לי גם לעשות את הבחירה הזאת. אז זהו, בהצלחה.